ציריך עכשיו, גבירותיי ורבותיי, יש שם מוזיאון מאוד מאוד מפורסם, אולי חלקכם ביקר בו, שמו קוסטנהאוז בציריך. עכשיו יש שם אוסף יצירות, אומנות מאוד גדול ומרשים, ועכשיו יש תערוכה חדשה של מי שהיה סוחר נשק שוויצרי גרמני, אמיל גיאורג בורלה. עכשיו, מה שקרה זה שחלק מן היצירות האלה, החלק הזה הוא של יהודים שנספו בשואה ונגזלו על ידי הנאצים, וזה התגלגלו ולא הגיעו חזרה למשפחות. ואמנית האמנית היהודיה הבינלאומית מרים כהן הודיעה, אני רוצה להוריד את היצירות שלי מן המוזיאון הזה, כי אני לא מוכנה לקבל, וזה מעורר את הקהילה היהודית בציריך, וזה עושה הרבה מאוד בלגן באירופה. ואנחנו רוצים לדבר עכשיו עם יונתן קרויטר, שהוא סמנכ"ל איגוד הגג של הקהילות היהודיות בשוויץ. נגיד לו שלום, בוקר טוב, אדוני. בוקר טוב. בוקר טוב. אתם זועמים, אם אני לא טועה, נכון? זה כבר הפך לסקנדל. זה ביזיון גדול מאוד, כן. ספר לנו. תראה, פשוט בימים האחרונים גם הדבר הזה התגלגל למצב שפשוט אי אפשר לחשוב עליו יותר. עוד לפני כמה חודשים שהמוזיאון הזה נפתח, האגף החדש, אז אפשר היה להגיד שהיו דברים שלא ידעו. עכשיו כולם יודעים מה הולך שם, כולם יודעים מה הרקע של התמונות, של רוב התמונות, גם יודעים שהביקורת שעשו על זה לא הייתה מספיק טובה, ועכשיו הם עושים מסיבת עיתונאים, אנשי המוזיאון, אנשי העמותה, וכאילו הוא עושים כאילו כלום לא היה, מנסים להמציא את העבר מחדש, וזה מעורר אותנו מאוד. רגע, זה נעשה במכוון, כלומר, האוצר של האוצרת, של המוזיאון, ידעו על מה מדובר, של מי מכירים את ההיסטוריה של היצירות האלה? תראה, הדבר הוא קצת מורכב. יש אומנות שפשוט נשללה מיהודים, זאת אומנות שיהודים שזה דבר שצריך פשוט להחזיר אותו, וזה גם בכלל לא הנושא. הנושא הוא על אומנות שנמכרה תחת רדיפה. זה משהו יותר מורכב. ופה, היום, גם לפי תבונה ותפיסה בינלאומית, גם מוסרית, זה גם אומנות שאם היא נשללה מיהודים תחת רדיפה, צריך להחזיר אותה. ופה המוזיאון והעמותה מנסה איכשהו להתחמק מהעסק הזה, מנסה להתחמק מזה, שיסתכלו על זה יותר בנכון, ואנחנו לא מבינים למה, כי אם אין להם מה להחביא, אז שיסתכלו על זה. ואם יש אומנות שנשללה מיהודים תחת רדיפה, גם זאת אומנות שצריך להחזיר, ואנחנו לא מבינים למה הם מתחמקים מהנושא הזה. זה מאוד מעניין מה שאתה מספר, ועוד יותר מעניין זה התגובה הציבורית שנוצרה בעקבות המאבק שלכם, נכון? זאת אומרת, השוויצרים בתוך העניין. זה זעם גדול בתקשורת, בכל התקשורת, בפוליטיקה. יש גם הצעה בפרלמנט שחתמו עליה כל הסיעות בפרלמנט, משמאל לימין. זה מראה רק איך שהדבר הזה פה פשוט מסית גם את האוכלוסייה, שאנחנו מרגישים טוב עם זה. קוראים שהעבודה שלנו ב-25 שנה לשנות משהו בתדמית של הזיכרון לשואה פה בשוויץ, שבעצם לא הייתה חלק בשואה וגם לא הייתה כבושה על ידי הנאצים, אבל בכל זאת שהשתנה פה משהו, זה מאוד חשוב. והיחידים שלא השתנו, שלא שינו תדמית, זה מוזיאון האומנות הכי חשוב בשוויץ, שזה מאוד מאוד מעורר אותנו, ואנחנו מאוד מקווים פה גם שהעירייה, שגם מנסה מאוד להשפיע, זה בסופו של דבר מוזיאון פרטי, אבל העירייה גם מסבסדת את המוזיאון הזה, היא מאוד מנסה להשפיע עליהם, שפה ישתנה משהו בתדמית, ואנחנו מאוד סבורים שזה יקרה בשבועות וימים הקרובים. המון תודה. יונתן קרויטר, סמנכ"ל איגוד הגג של הקהילות היהודיות בשוויץ.